לכולם, כאן תנית פבר. ובתקופה הזאת קשה שהרבה אנשים חולים ומפחדים לחלות, אני כל הזמן מקבלת אותה שאלה שוב ושוב. מה נאכל? מה אפשר לאכול? משהו, איזשהו הרכב, רכיב, משהו שאפשר להכניס לגוף, שיחזק לנו מערכת חיסונית, ייתן לנו אנרגיה, אנחנו אפתיים, חלשים, מפוחדים. ומה בעצם יכול, מה לאכול? מה? תפוח, ברוקולי, בשר, דג, מנה טובה של קוסקוס? מה בעצם אוכלים? מה את מציעה לאכול? אז אני אתן לכם רמז, זה זהב. יש משהו שצריך לאכול. אתם בדרך כלל ממליצים אחד לשני את הרכיב הזה כשאתם בהיריון, אבל טעות. הרכיב הזה, הדבר הזה, הוא פשוט גאוני, וקוראים לו זהב יווני. נחשו מה זה? זה חילבה. אני לא מתרגשת מהריח שלו, מכיוון שהשרתי את זה במשך יומיים. חילבה אמיתי שמוכן לאכילה, להכנסה פנימה לתוך הגוף, נראה כך. הוא מונבט, הוא נותן שטרונגול, נותן זנב. מקווה שאתם רואים. אוקיי? הוא פחות מריר מהרגיל, מכיוון שהוא כבר נתן את המרירות שלו לתוך המים. אני רוצה להסביר רגע מה זה הדבר הזה. ביוון העתיקה ובאפריקה היו משתמשים בחילבה בשביל לשמר גופות. מה זה אומר? זה אומר שיש איזשהם מיקרו-אלמנטים שם בתוך החילבה הזה, שיכול להרוג כל סוג של חיידק, כל סוג של מיקרוב, כל סוג של פרזיט, כל סוג של טפיל. זאת אומרת, כל מה שיכול להכלס או לתקוף או לקבל בטעות פנימה בתוך הגוף שלנו. זאת אומרת, יש לכם מתחת לידיים משהו שנקרא אנטיביוטיקה טבעית, הוא גם מריר, שזה גם סימן וסמל לכך שזה אנטידלקתי. כל האנשים, כל מי שסובל מארטריטיס, הפטיטיס, סכרת, סרטן, התחלה של סרטן, חולשה, עייפות. חברים, הריח הזה זאת אנטיביוטיקה טבעית. אם באמת הייתם יודעים את הערך של זה, והייתם צורכים אותו כמו שהאנושות אמורה לצרוך את זה, הייתם קונות את זה, קונים את זה, במחיר של זהב. ולזהב, לעומת הדבר הזה, לא היה ערך. מבינים? מה שאני עושה עם זה, אני מנביטה אותו ככה, כמות כזאת במשך היום אני אוכלת, אני מכניסה את זה לתוך סלט, או מעבדת עם רוק, ובולד. קבוע. עכשיו, אפשר להכניס את זה לתוך הסלט ואתם לא תרגישו בכלל. אפשר לעשות מזה רסק ו... להספיק אל תוך השורשים של השיער. אם יש כאבים בחזה, את הרסק הזה, מלפפים, לשמים על החזה וחופשים בלילה. זה עוצר את ההתחלה של היווצרות של הגבשושיות הבעייתיות. אפשר לעשות את זה בבלנדר, לסחוט את המיץ, ולטפטף בתוך האוזן ולשים בתוך האף. זה בשביל שלא תיווצר מוגלה ורירית בתוך האוזניים ואף נגד דלקות. אפשר לשטוף עם זה, עם המים של חילבה שם למטה. ביוון העתיקה היו מרסקים את החילבה ודוחפים לאישה פנימה, שם פנימה, נגד בעיות בפוריות. אוקיי? אחר כך זה היה כזה נופל למטה לבד. נכון? נכון? אפשר לעשות מזה במטז ולהטיז על החתול שלא לפרושים. אני בשיא הרצינות אומרת לכם. נגד חורים, נגד כל סוג של דלקת, טנזיליטיס, ארטריטיס, הכל, חבישות, טפטפות, והכי חשוב זה לאכול פנימה. אני חושבת שזה הסוג היחיד של מזון בין הבודדים שבאמת יכול לבנות את המיטוכונדריות שלנו בריאות, תקינות ומלאות באנרגיה. נכון. אז תתמלאו בידע, תעקבו אחרי סרטונים שלי
ושלכם בהצלחה, בריאות שלכם, בידיים שלכם, בלבד.